ולא עוד, אלא אף שנצרך להם. מי שלא נותן תרומות ומעשרות לכהנים וללוויים, אחר כך, כי הוא קמצן, אחר כך נוצר מצב שהוא בעצמו נעשה עני, והוא זקוק לקבל מתנות עניים. מידה כנגד מידה. אתה לא נותן לאחרים, אז בסוף יחסר לך. מידה כנגד מידה. לכאורה זה מובן מאליו, הוא לא זקוק להסבר, אבל כמו זאת יש הסבר להסביר את המנגנון, איך הדבר הזה קורה. קורה בצורה טבעית. מה הסיבה הטבעית? הריחוק מעבדי השם. החרדים לדברו, המורים דעת השם ותורתו, הוא מתרחק, אין לו קשר רציף, שבא לידי ביטוי על ידי מתנות כהונה, פועל הרע על התכונות הנפשיות. הוא פורע את מוסר המידות הנכונות, הוא מדרדר מפריד המוסרי. הרי איך אדם יחזיק מעמד בעולם קשה כזה? אפשר? יש שתי אפשרויות. אם הוא מעבדי השם שלומדים תורה כל היום, אז הוא לומד תורה כל היום. וזה מחזיק אותו. בראתי יצרה, בראתי תורה, תבין. אבל אם הוא עובד, אין לו זמן ללמוד תורה. קצת, אבל לא הרבה. אז איך הוא יחזיק מעמד? תשובה, הוא מחזיק מעמד על ידי שיש לו קשר עם אנשי התורה. אבל אם אין לו קשר עם אנשי התורה, אז אין מה לעשות. אז הוא מדרדר מבחינה מוסרית. בגמרא כתובות קי"ד בערך, אמר רבי, לא זוכר מי, רבי אלעזר, עמי הארץ אינם חיים. כלומר, הם לא קמים בתחיית המתים. מה שאדם לא קם בתחיית המתים, זה בגלל שבחייו פה הוא מת. אז גם אחרי שהוא מת, הוא מת. שנאמר, לא זוכר את הפסוק. מתים בל יקומו. אז הוא אומר לו, לא, אל תגיד דבר כזה. זה מדבר על עובדי עבודה זרה. אמר רבי אלעזר, יש לי עוד פסוק. כי טל אורכת עליך, וארץ רפאים תפיל. מי שיש לו אור של תורה, אור תורה מחייב. מי שאין לו אור של תורה, אין אור תורה מחייב. הגיוני? אחר כך אמר, מצאתי להם פתרון הרב. ואחרי את השם תלכו, איך אפשר ללכת אחרי השם, הרי יש אוכלו, אלא מי שדבק בתלמידי חכמים וכו'.
אז מי שדבק בתלמיד חכם, מסיביתו לתלמיד חכם, מתרבה תלמיד חכם, מסיב חכמתיה תלמיד חכם. אז יש לו שייכות לאור, ומתוך כך יש לו גם עולם הבא, יש לו אור פה, יש לו אור שם. אז אם אדם אין לו קשר עם אנשי התורה, מאיפה הוא ייקח תורה? הרי הוא לא לומד, הוא לא יכול, הוא עובד קשה. אז הוא פורע מוסר המידות, עד שתחת החופש המדומה, שיראו פוחזים ונהורי לב, שיבוא להם בפורקם עול מלכות שמיים, אלה שפורקים עול מלכות שמיים, שלא רוצים לקיים מצוות, הם חושבים שעל ידי זה מקבלו חופש, מדומה, חופש. איך קוראים לעצמם? יש דתיים, יש חופשים. חופשים. הוא לא רוצה את העול של המצוות, הוא רוצה חופש. ככה הפוחזים חושבים, הוא נהורי לב, הוא נהיר לב, הוא חושב שהוא מבין עניינים. אז הוא חושב שהתורה מכבידה על האדם, ושהחילוניות עושה אדם חופשי. כמו שאומרים הבחורים הצעירים, למה בגלל שאני דתי אני מפסיד? כל מיני הנאות החיים. אבל בסוף מה יקרה לו? יתגברו עליהם התאוות המרובות שמביאות לידעניות. כי תאוות זה עולה כסף. אם הוא רוצה אורח חיים תאוותני, זה עולה כסף. אוכל פשוט, הוא לא יקר. אוכל משוכלל, זה יקר. מסעדות זה יקר. טיולי מסעדות זה יקר. בגדים פשוטים, זה עולה כמה שקלים. בגדים יוקרתיים, אופנתיים, מותגיים, 500 שקל, 1,000 שקל, זה יקר. והוא רוצה להיות לבוש ככה, והאופנה משתנה. כל שנה, חצי שנה, שנתיים, לא יודע. עולה לו הרבה כסף. רכב יוקרתי, עולה הרבה כסף. דירה. ריהוט יוקרתי, זה עולה הרבה כסף. ראיתי פרסום באיזה עיתון, דפדפתי, ראיתי. מבצע כיסא בזול, 600 שקל. שוגעים, שלא לדבר טיולים בחוץ לארץ, זה עולה הרבה כסף. כל שנה, ואירועים. חתונה, בר מצווה, בת מצווה, ברית מילה, ולבת, וזה, זה מאות אלפים. נגרר לחובות. פעם יוזים בר מצווה, החתן בר מצווה, אחרי התפילה, הוגה, וכוס, יש. גמרנו. איפה כתוב שצריך? כתוב בפוסקים, צריך חגיגה. אבא, אמא, בן, בן, זה שולחן, אני לא רוצה. כמו שולחן שבת. לא צריך כל הדברים האלה. זה אנשים יחסים לחובות. יכול להיות שהוא בעצמו לא היה רוצה לעשות חגיגה. הוא לא יכול, החברים הסתכלו עליו, קמצן וזה. ובסוף הוא מגיע לידי עניות, כן. בגלל העניות הזה, כאילו, הסיבה פה שהם לא יעשו את כל העבודות בגלל שהם עניים? שהם לא? ש...
לא יעשו את כל העבירות האלה, בגלל שהם לא. יהיו עניים, הם לא, לא צריכים לעשות עבירות כאילו לא לעשות עבירות, לא, כאילו עניים. הוא רק מסביר פה את התהליך. מי שלא, כתוב, הוא לא נותן כסף לכהנים, עונש, אתה בזה, כי אתה קמצן, עונש, אתה תהיה אני. זה הסברה נקראת מוסרית, הגיונית, מידה כנגד מידה. אבל הוא מוסיף פה מה שנקרא, הסברה סיבתית. יש בספר אורות, או ישראל ותחייתו, פסקה א' או ב', הסברה מוסרית, הסברה סיבתית. מוסרית, הכוונה, הגיוני ישר. סיבתי, לנתח את התהליך. פה הוא מנתח את התהליך, איך זה קורה. ואין מחלוקת. הסברה סיבתית, הסברה מוסרית. הסברה מוסרית, היא נשמת הסברה הסיבתית. אז פה הוא מביא הסברה סיבתית. ודאי, לא אמרנו שצר לתת תרומות ומעשרות כדי שבסוף אני לא יהיה אני. אז זה לא לשמה. ואת לא יודע אם זה יהיה ישכנע, לא ישכנע. אלא בסוף הוא יהיה אני. הפוך במה שאנשים חושבים. פריקת עול מצוות זה נותן חופש, והמצוות זה גורר להוצאות. צריך לקנות טלית, תפילין, ארבע מינים, לא יודע מה, זה נכון. על ידי חיי הוללות, מעין מוסר. חיי הוללות זה מביא עוני. גם לפרט, גם המדינה, מוציאה תקציבים לשטויות והבלים, וזה חסר אחר כך לדברים אחרים. הבנו. שינגף, ואם אמר בלחם ישראל, ואם נתענה, סוף. מתאשר, שנאמר, איש אשר ייתן לכהן, לא יהיה, לא לכהן, הדרשה, לא, לנותן, לא יהיה, ממון הרבה. זה לא הפשט של הפסוק, רש"י, לא יהיה, לעצמו יצטרכו. מה? זה הקודם. כן, אין על זה רש"י. אגב, רש"י על התורה מביא את הדרשות האלה. אף על פי שאין זה דרכו של רש"י. להביא מדרשים, אלא רק הפשט. פה יוצא מן הכלל. מסיבות שונות. אז אם הוא נותן כסף לכהנים, ללוויים, לעובדי השם, לא יודע מי, לישיבות, בסוף הוא מתעשר. איך זה קורה? טוב, שוב, מידה כנגד מידה. זה הסברה מוסרית. אבל הוא שוב פה מפרק את המנגנון. ההשגחה העליונה מטפלת בטובתם של בריאות בכל הצדדים. כלומר, ריבונו של עולם דואג לאנשים מכיוונים שונים. מלכתחילה, החיים טובים. אם זה לא מועיל, במכות. בייסורים. את אשר יאהב, יוכיח. האבא אומר לבן שלו, אתה צריך לקום בזמן, וזה מדבר אליו, הוא לא מועיל, נותן לו סתירה. זה לא כי לא אוהב אותו. הוא אוהב אותו. הבן רץ ברחוב, עוזב את היד של האבא. האבא אומר, בוא. הוא רץ, כמעט נדרס על ידי רכב. אז האבא נותן לו מכות רצח. והילד בוכה.
וגם אבא בוכה. זה לא שנאה, זה אהבה. אז ריבונו של עולם משתמש לפעמים וחתרילה בדברים טובים, לפעמים דברים קשים. זה מאהבה, כמו שאומרים בערבית יהודית. ערבית יהודית זה ערבית ויהוד ועברית מעורבב, כמו יידיש. יידיש זה גרמנית יהודית, ערבית יהודית מרוקאית. ילח חרם בלרמזה ולחמר בלדבזה. כיוון שלא, אני רואה פה לא כולם מרוקאים, תרגו. ילח חרם בלרמזה. רומזים לו, זה מספיק. ולחמר, מי שחמור, בלדבזה, בביתה. זה מה שהוא מבין. פעם אמרתי לאחד את זה, הוא סיפר לסבתא שלו המרוקאית, חייכה, אמרה לו, אהה, סוף סוף אתה לומד משהו בישיבה. טוב, טוב. זה היה חכם בלרמזה, ולחמר בלדבזה. גם מי שלא מרוקאי יכול להשתמש. הקדוש ברוך הוא משתמש על כל פנים. מי שהוא חמוש בזין של המוסר והיראה, עלול לו להיות מתעלה לעושר ולא יעשה עוול בחזקתו. על כן, לא יימנע ממנו העושר. אדם שהוא יש לו מוסר, יש לו יראת שמיים, עלול זה עשוי. בעברית מודרנית יש לזה הקשר שלילי, אבל בעברית קדומה, עלול זה עילה ועלול, עשוי. עשוי להיות מתעלה לאושר. מתעלה לאושר. ככל שהוא עשיר, הוא מתעלה, הוא עושה דברים טובים. נותן צדקה, עושה חסד, עושה מפעלים חשובים, עושה טוב שיהיה לו כסף. מעולה. באמת התורה, כל הזמן מבטיחה. ארץ זבת חול ודבש, ארץ אשר לא מסכון תאכל בלחם, וחדש מפני ישן מפני חדש תוציאו. מלא מלא ברכות. כלומר, התורה מדברת אל העם מוסרי וירא שמיים ונותנת בו אמון שאפשר לתת לו הרבה עושר והוא לא ישתמש לרע ולא יקרה וישמן ישורון ויבץ. מה שקורה היום, כיוון שממדינת ישראל זה בספר אורות, כן, יש שלווה גשמית. הרב קוק לא כותב היום יש שלווה גשמית. בזמנו היו עניים מאוד. אבל הוא אומר, יבואו ימים של שלווה גשמית. ואז מה יקרה? וישמן ישרו נעיבת. עצוב, אבל זה מה שיקרה. אז שבסוף יעשו תשובה. השלווה הגשמית היא גורמת לאדם להיות חומרני. אלא אם כן, הוא מלא מוסר ויראה. אז הוא משתמש בכסף לטוב. משה רבינו היה עשיר מופלג. התעשר מזה, מן הסנפיריון, ורבי יהודה הנשיא היה עשיר מופלג. אחר כך רבי עקיבא היה עשיר מופלג. מעולה. עושים דברים טובים עם הכסף. על כן, ולא יעשה עוול בחזקתו, הוא לא יעשה עוול בזה שהוא מחזיק את הכסף. כמו בחברה המודרנית, מהפכה תעשייתית וגם לפני כן, שלטון בעלי ההון, בעלי ההון, קפיטליסטים, אנשים רעים. לא כולם, אבל רובם. מתעשרים,
אדם עובד קשה, בקושי, בקושי, מפרנס אשתו ילדיו, עובד קשה, מרוויח שכר מינימום, לא יודע כמה זה 30 שקל לשעה, והבעל, המפעל, מרוויח מיליון שקל ליום, לא לחודש, ליום. מה זה? הוא מנצל את העובדים. כן, מה רציתי לשאול? אני רוצה לדבר. לדבר אני. אבל מה הכוונה פה בזין של המוסר והיראה? זין זה נשק. כלי זין. אז יש לו נשק של מוסר והיראה. איך קשור נשק לפה? על ידי הנשק של המוסר והיראה. הוא לוחם, הוא חמוש, חמוש בזין, חמוש בנשק, נגד היצר הרע, שגורר, שאדם עשיר, הוא משתמש בכספו לרע, וישמע ישרון ויבעל, שמען תאווית כסית, אז המסילת ישרים, פרק א', החיים, זה מלחמה. צריך להילחם ביצר הרע. אבל זה לא קל להילחם. אני צריך כלי זין. מה עם כלי הזין? בראתי יצר הרע. בראתי תורה. תבלין. זה כלי הזין. לא יעשה אבל בחזקתו. על כן, לא יימנע ממנו העושר. אז רבה, שיהיה עשיר, למה לא? למה שלא נהיה כולנו עשירים? רש"י בהתחלת פרשת דברים. לבן וחצרות ודי זהב. משה רבינו אמר הקדוש ברוך הוא, הזהב שנתת להם הוא שגרם, יצא מיצרים בחוש גדול, אז הרחוש משחית. הרב, זה מוכרח ש... לא, ודאי זה לא מוכרח. והעניות מוכרחת כאילו... זה לא מוכרח. עובדה שמי שחמוש בזין של מוסר ויראה לא יעשה עוול. לא, שאני מוכרח שהוא יהיה עשיר. מי מוכרח? מישהו שהוא חמוש ומוסר ויראה. לא, זה לא מוכרח. אבל אין מניעה. לא ימנעו ממנו את העושר. אתה שואל, אז למה יש אנשים צדיקים גדולים ומניעים? אנחנו לא יודעים. אבל מסיבות אחרות. אליהו הנביא היה עני. עזור אזור בד במותניו. זה הכל רכושו. בגד אחד. גם אלישע הנביא היה אני. אמנם נראה שבהתחלה לא היה אני, אבל כשאליהו הנביא קרא לו, הוא לקח את המחישה, שרף אותה, הקריב את זה, והלך איתו. הרבינו אברהם בן הרמב״ם. בספר מספיק לעובדי השם, הוא אומר, ייתכן גם שלא יתחתנו. כי להתחתן, שר בית, זה לגדל ילדים. זה יפה, אזור ועד במותניו, אבל ככה אי אפשר לגדל ילדים. אבל סיבות מיוחדות, יכול להיות עוד סיבות, אבל לא הסיבה הזאת שזה יקלקל את האדם. אבל מצד השני, למי שהוא רע, אז העניות מוכרחת עליו. כן, אבל שוב אתה תשאל, אבל אנחנו מוצאים אנשים עשירים, והם אנשים רעים. זה סיבות אחרות. אבל פי שזה לא רעתם. זה סיבות אחרות. אולי יש להם זכויות, אולי זכויות של אבות, אולי זה ניסיון. כי אם כל הצדיקים יהיו עשירים,
וכולנו שהם יהיו עניים, כולנו נהיה צדיקים, אז נעלם הנשמע. כל ההיגדים, כל האמירות של חז"ל, זה ללא התחשב בגורמים אחרים. זה נאמר במוחלט, אבל זה נכון רק יחד עם התייחסות שלכם. כמו שהמתמטיקאים אומרים, אם אתה יודע, עולה על ההר, לחץ האוויר יורד. לא נכון, הנה איזה, לא, שם זה סיבה אחרת. אז הם תמיד מוסיפים, בהתעלם מגורמים אחרים. בהתעלם מגורמים אחרים. ירושלים זה יותר גבוה מתל אביב, לחץ הוא פחות נמוך בירושלים תל אביב, ולכן מים רותחים בתל אביב 100 מעלות, ובירושלים 99 מעלות. אז זה שאלה הלכתית. האם סיר שנטרף בתל אביב ו100 מעלות אפשר להכשיר אותו בירושלים ב99 מעלות? תשובה. התורה לא ניתנה לבעלי מיקרוסקופ, לטלסקופ, לבעלי תרמומטר ולבעלי מנומטר. אבל יכול להיות. הנה, עכשיו אני בירושלים והמים לא רותחים וזה, אלא כיכר, כי יש שלג, איזה. יש סיבות אחרות. אז יש תמיד איש מדם אומר. תופעה א' תלויה בתופעה ב', על פי המשוואה הזאת, בהתעלם מגורמים אחרים. זה מה שנקרא פונקציה של כמה משתנים. פונקציה של X, Y, Z. אבל אם אני מתייחס רק ל-X, מה שנקרא F, X, N, פסיק, Z, אז ביחס ל-X זה עולה. אני יכול לרדת בגלל Y. עד כאן המשל המתמטי. אם כן, מה כתוב כאן? ומי שרחק לבבו מאור תורה עד שמתרחק מחכמים ומורה תורה ועבודת, יש ספר נקרא בצל החוכמה. יש כמה ספרים בשם הזה. אחד נקרא צל החוכמה, זה שכתוב מקוצר. פגישות הרבי מלובביץ' האחרון עם רבנים שונים. יש שם גם הרב אהרן שפירא, בדל חיים הרב חיים דרוקמן. אז הוא נפגש שם עם האדמו"ר של הרב דימי. אומר רבי מלובביץ' לאדמו"ר, צריך להיות עשיר. האדמו"ר אומר, צריך להיות עני. לא, צריך להיות עשיר, אפשר לעשות דברים טובים. הוא אומר, אני לא רוצה להיות עני. להיות עשיר זה משחית. הוא אומר, לא, זה לא חייב להשחית. ככה הם מתווכחים אם להיות עשיר או להיות עני. פה נתווכח שיעשו אותי עשיר, וגמרנו. קודם שיהיה עשיר, אחר כך אני אתרץ. כל פנים, הם מתווכחים מה עדיף להיות. עשיר ואני, כאילו זה בידיהם. כנראה, חכמים, חצדי גוזר. הוא מביא במסילת ישרים, פסוק ממשלי. השם יציל אותי מרש, עוני וגם מאושר. שני מסוכנים. טוב, אז אם כן, אבל האידיאל כמובן זה להיות עשיר. אתה רואה ארץ זבת חלב ודבש, ולא ארץ זבת יראת שמיים ומצוות. גם. הרב ציודה היה עושה חוגי בית, שיעלו לארץ, עשה חוגי בית עם חסידי גור, ואמר, צריך להקים בארץ ישראל פבריק בתי חרושת, טקסטיל, הריגים, טקסטיל פבריק. אמר שם רב אחד, ארץ ישראל, טקסטיל פבריק. ארץ ישראל, יראת שמיים פבריק.
ודאי, עבדה ודאי, גם עיר השמיים פבריקים, גם טקסטיל פבריקים. אמר, גם וגם, גיט, טוב, טוב, חסידי גור, הרבה עלו לארץ, הם היו עשירים מאוד, עלו לארץ עשירים, הקימו הרבה הרבה מפעלים, קנו. הרבי מגור, יש לו 1.3 מיליארד מאדמות שהוא קנה. קנה בגרוש. שווה מיליונים עכשיו. חסידי גור. גם ב... איך קוראים לזה? המפלגה של החרדים, החסידים. עכשיו התאחדו. אני לא זוכר, אגודת ישראל. זה הרבי מגור, הוא תמיד היה... הדמות העיקרית. אז זה לא אומר שכל חסידי גור הם עשירים, אבל זה לא, אבל יש ביניהם עשירים גדולים. והם משתמשים לטוב ולברכה. אבל זה לא סיבה שתעבור לגור בגלל זה. אז כן. מי שרחק לבבו מאור התורה, השם יתרחק מחכמים ומורה תורה ועבודת השם, אין לו מחסה לקיים בידו מידות אנושיות, מידות טובות. איך הוא יקיים מידות טובות? הכסף ישריץ אותו. זולת אם יוסר, יתייסר, ויסורי עוני, המכנים את הלב. העוני מכניע את הלב. אז זה חסד. חסד אלוקי, לעשות אותו עני. אז כן, לפעמים תהיה קרבת החכמים המועילה ליישר המידות ולקנות בלב המתייחסים לקרבתם. אור, דעת, בירת השם. הסיבה גם כן, שיהיה מתעשר באשר העושר שלו יביא ברכה לעולם. אז מי שמתחבר אל תלמידי חכמים, על ידי זה מיישר מידות, אור דעת ויראת השם, תורה, מידות טובות, יראת השם. שלושה דברים הוא מונה פה. מידות טובות, יראת השם, ותורה. תלמידים, ישיבה תיכונית, מצווה ללכת לישיבה, עשרה ללכת לישיבה. איזה ישיבה? כל הישיבות הן טובות. תלך לישיבה שאתה מוסיף שם הכי הרבה מידות טובות, יראת שמיים ותורה. מידות אנושיות, ליישר מידות, מידות, ויראת השם ואור דעת. על ידי קרבת החכמים. הסיבה גם כן, שיהיה מתעשר. למה? ואשר עושר שלו יביא ברכה לעולם. הנה פה הוא אומר, לפעמים, לפעמים, זו השאלה שלך. הרי אני רואה צדיקים עניים. לפעמים. למה לפעמים? למה לא תמיד? יש חשבונות אחרים. אליהו הנביא, זה, הוא צריך להיות חופשי. בלי בית. הולך פה, הולך שם, אין לו בית. מה, ואתה חושד שנביא שיש לו בית, אז הוא יהיה כל היום בבית? לא, אבל... שמואל הנביא, היה הולך ממקום למקום, ביתו אמו. סוחב ביתו אוהל, שולחן, נר. נביא נייד, עם ציוד מתקפל. אבל זה השם החליט. והיו צדיקים עשירים מופלגים, אברהם אבינו,
אברהם אבינו כבד לכסף ובזהב ובסון וגר, הוא מביא בניה יותר עשיר מאשר סדום. שהם היו עשירים, אז הם היו אגואיסטים, לא נתנו צדקה גרוש אחד, כי אם ניתן צדקה יבואו כל העניים וירוששו אותנו. ולכן היו קמצנים. ואברהם אבינו נתן, נתן, לא רק מי שביקש, רץ להביא אורחים וזה. ובכל זאת, הוא היה יותר עשיר מאנשי סדום. וגם יצחק אבינו, שהיה כולו דבקות אלוקית, ובעולה תמימה ולהקריב את עצמו לשם, ושום דבר לא עניין אותו. הוא קצר מאה שערים. היה לו יבול פי מאה מאחרים. עד שאמרו, זבל פרדותיו של יצחק, ולא הזהב של אבימלך. היה עשיר עצום. אבל בזה לא עניין אותו. ודאי, עשה עם זה דברים טובים. וגם יעקב אבינו היה עשיר. אבל הוא נתן כל כספו לעשיו וכן. אז היו עשירים. אבל מי אבינו היה עניים? אין בו השורה אלא לחכם עשיר, גיבור בניו. למה נביא צריך להיות עשיר? שלא יהיה תלוי בבני אדם. שאי אפשר לעלות על הדעת, לומר לנביא, אם תשתוק, נסדר לך כסף. אתם תסדרו לי כסף. אני יותר עשיר מכן. ככה הוא משוחרר. מה, ואתה חושד שאפשר לקנות נביא בכסף? ודאי שלא. אבל ככה. הוא לא זקוק לאף אחד. אבל מי מסביר ככה? מה? מי מסביר ככה? שמה? שהנביא בגלל זה צריך להיות עשיר. מי מסביר ככה? אני לא זוכר. אולי הרב ציודה. עשיר במובן משוחרר. הרמב״ם מסביר עשיר במובן איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. הוא לא, זה לא מעניין אותו כסף. אבל הגמרא מביאה הוכחה. לא כמו הרמב״ם. מיליון הנביא שהיה עשיר. הוא רוצה לקחת ספינה. אמרו לו, אין ספינה לתרשיש. אבל מה עם הספינה הזאת? נוסעת למקום אחר. כמה עולה הספינה? 400 מיליון דולר. פנקס שקל, קנה את כל הספינה. ויתן את שכרה של כל הספינה. היה אשר מופלג. אז זה לא, אם כן, זה לא שמח בחלקו. אז זה קושי על הרמב״ם. לא, לא יכול להיות גם וגם. גם הוא שמח בחלקו. אז הוא בן חורין. הוא חושב שהוא צריך לברוח תרשישה, הוא יברוח תרשישה. קונה כל הספינה. אז יש עוד פירוש. עשיר זה משוחרר. אני כבר לא זוכר איפה ראיתי. נדמה לי הרב ציודה אמר ככה. הוא לא תלוי בכלום. רבי מנשה מאיליה, תלמידו חברו של הגאון מווילנה. הוא היה תקיף בדעותיו. והרבה פעמים זה לא מצא חן בין אנשים. היה לו גב של הגאון מווילנה, אבל לא מצא חן. אז היו זוחקים אותו מעבודה. בסוף לא היה לו עבודה. למה יכול? ואשתו הייתה ממשפחה עשירה מאוד. היא לא יכולה לחיות ככה בעוני. אז הבעל, האבא של אשתו, אמרה לרבי מנשה מאיליה שהוא צריך להתחשב מה שאשתו מבקשת. כל מה שכתוב, כל אשר תאמר לך שרה,
נשמע בקולה. אמר רבי מנשה מאליה, יעיין כבודו ברש"י, כל אשר תאמר שרה, רוח הקודש. רצה לרמוז שמה שאשתו אומרת לו, לשתוק, שלא יזרקו אותו, זה לא רוח הקודש. בסוף, בלב כבד התגרשה, היא לא יכולה לעמוד בזה. התחתן עם אישה אחרת, שאמרה לו, תעשה מה שאתה רוצה, תגיד מה שאתה רוצה, אני איתך, ונאכל קש. והיו זורקים אותו בכל מקום. בסוף הוא המציא מכונה, לא זוכר לטחון קפה או משהו, ומזה התפרנס. הייתה גזירת הרוסים שגייסו את הילדים לצבא הרוסי ל-25 שנה. להפוך אותה, להשכיח מהם היהדות וכו'. והעשירים היו קונים בכסף שעניים ילכו והם ישארו. והוא הקים צעקות על זה. אמרו לו, הרב לא יכול להקים צעקות נגד השלטון הרוסי. הרב הוא רב רשמי של הקהילה. אם הרב הרים את הכל, כל הקהילה תסבול. כן? הנה. מינוי שלי של הרב שלכם, אני כבר לא רב שלכם. ועכשיו אני אגיד מה שאני עושה. אז... אבל לא, היה לו, לא, התפרנס פה ושם. רבי מנשה מאיליה. זה נקרא הקנטוניסטים וכו'. ואחד מהסיפורי ילדים, אני מביא את זה. רבי מנשה מאיליה. אז יכול להיות אדם, הוא עשיר, הוא משוחרר, או שהוא לא אכפת לו מכלום, לא אכפת לו מכסף. אחרת סוגרים אותו, אומרים במדינת ישראל, הרבנים מקבלים משכורת מהמדינה, אז הם רבנים איתם, הפוך. הם מקבלים משכורת מהמדינה, לכן הם אומרים מה שהם רוצים. אבל אם הם מקבלים משכורת מהקהילה, הקהילה אומרת לרב, הרב, הרב, הרב לא יכול לומר דברים כאלה. רבי עקיבא עגר, הוא היה רב של קהילה בפולניה, סמוכה לגרמניה, עם הרבה השפעה גרמנית. רוב הקהילה רפורמית. אמרו, אנחנו מסכימים שהרב יהיה הרב של הקהילה, אבל אסור לו בבית הכנסת לדבר דברים של דת. אלא רק דברים, כלל אנושיים, והפטרך כמוך, דברים כאלה. וגם זה בדוחה קיבלו אותו. זה הנתיבות, הפעיל השפעה כבדה. ובסוף הוא הסכים. לא בשביל הפרנסה. אם לא הוא, יקרו רב רפורמי לגמרי. אז עדיף שזה יהיה הוא. והוא התחייב לא לדבר על דברים כאלה. אבל בארץ הרב הוא מקבל רב מהממשלה. גם הזכורת מהממשלה הוא אומר מה שהוא רוצה. לא מהקהילה. יש גם רבני קהילות, נכון? אם הרב קהילה זה לא מוצא חן, אומרת הקהילה, הרב לא מוצא חן בינינו שלא. איזה פעם, היו מודעות שבאספת בחירות, לא יודע של מה, מזרחי, אבל לא יודע איך זה. מפלגה דתית לאומית, אני אהיה. כתבו נגדי, לא יודע איפה, תלונה ליועץ המשפטי, לא יודע למי. אסור לרב לעסוק בפוליטיקה. אמרתי, אני לא הולך לשם. אף פעם לא אמרתי שאני אלך. הם סתם רשמו את שמי. אבל לגופו של עניין, אסור לי ללכת לאספה פוליטית? איפה זה כתוב בחוק? אסור לרב לאספה פוליטית? שלחו לי לפרקליטות המדינה, לאדמי, בית המשפטי. לא, מותר לך. רק אנחנו ממליצים שלא תנקוט עמדות פוליטיות, כי
כי זה עלול לנסות חיץ בינך ובין חלק מהקהילה. כי חלק מהקהילה רוצים להצביע ככה, חלק מהקהילה רוצים ככה. אם אתה תביא הדעה פוליטית, אז זה ינתק אותך מחלק. לכן המציאות. תודה רבה על ההמלצות שלכם, אני אגיד מה שאני רוצה. כולם חברים שלי, זה לא משנה. כולם מפלגות שונות, כולם חברים. מה זה משנה? יש אפילו אחד בישיבה, הוא מצביע ליכוד. קוראים לו בניטה. אז מה? אז אנחנו לא חברים. הרבנים צריכים להיות מעל המפלגות. זה לפני קום המדינה. אחרי קום המדינה, הרבנים צריכים להיות, לתמוך במפלגות. אבל גם כשהם תומכים במפלגה, זה לא שהם משועבדים למפלגה. אלא, אני בודק כל המפלגות. כולם בעייתיות. כלומר, אם תשאל אותי בעד איזו מפלגה להצביע, אני נבוך. איזו מפלגה לא להצביע, אין לי בעיה. כולם. אבל חייבים להצביע. אז אני מצביע איפה שאני רואה הטוב ברובו והרע במיעוטו. אבל זה לא אומר שאני משועבד למפלגה הזאת, אני לא משועבד להם. אני בודק איפה יש לה. מה זה אומר משועבד להם? מה? מה זה אומר משועבד? שאני חייב לומר מה שהם אומרים לי. אני לא חייב לומר מה שהם אומרים לי. אני אומר מה שאני רוצה. פעם היה כנס גדול בענייני האומה ועד, לא יודע, מפלגה דתית לאומית. אז הם הראו סרט יפה, איך המפלגה הדתית לאומית בנתה את חבל ימית. אחר כך הייתי צריך לדבר, אמרתי רואה. השקר, הסרט הזה זה שקר וכזב. המפלגה הדתית לאומית הרימה אצבע לעקור את חבל ימית. השיבה ספרו סיפורי. ובכל זאת אני אומר להצביע, מסיבות שונות, 1, 2, 3. אבל לא לספר שקרים ודברים הזה. מה זה פה? בא אליו הרב נרי עזל, אומר לי, הרב אבינר, ככה לא מדברים בשפת בחירות. כזה עדין, אי אפשר להתווכח איתו. ככה לא מדברים בשפת בחירות. הוא לא אמר שצריך לשקר, חס וחלילה, אבל לא, לא, לא. פעם היה המחתר הזה יהודית, אז היה כנס רבנים. היה שם הרב נרי, הוא אמר, אלה במחתרת היהודית, בנים שלנו, בנים אהובים. היה שם הרב צוקרמן, הוא אומר, רוידף! והרב נרי, מי רוידף? הם! רוידף! לא, בנים אהובים. רוידף! בנים אהובים. רוידף! מעניין. טוב, עד כאן היום. סיפורי צדיקים.